שלום, קוראים לי נטע. אני רוצה לספר קצת על עצמי ועל המשפחה שלי. זאת אמא שלי עדנה, וזה אבא יואב. הם נפגשו לפני המון שנים. סתם לא כזה הרבה, אבל הרבה. הם הכירו בצבא כששניהם שירתו בבסיס מירון. אבא יואב אוהב מטוסים, עבודות נגרות ומחשבים. אמא עדנה אוהבת לצייר, לצחוק ולטייל. כמו שאתם רואים, הם ההפכים הגמורים אחד של השני. ולמרות זאת, הייתה חברות, ואז הייתה אהבה, ואז גם חתונה. הם עברו לגור ברמת דוד, ושם נולד אחי הגדול, אלעד. קצת אחר כך התחיל לשעמם להם שם, והם בנו בית ענקי ברמת ישי. בשלב הזה נהיה להם קצת משעמם, והבית היה נראה ריק. אז הם החליטו למלא אותו בעוד מלנטה של ילדים. בעצם אולי קצת פחות. בהתחלה ליאור, ואחריה שקד, ואחריה מתן, ובסוף אני נולדתי. ואז הם ידעו שאחריי כבר אין איך לשפר, אז הם הפסיקו. אז נולדתי ב7/7, ובתור תינוקת תמיד באה לי לעשות הכל מוקדם יותר. אז נולדתי חודש לפני הזמן, גם התחלתי לדבר מוקדם, וקראתי ספר של הארי פוטר כשהייתי רק בת 7. ועשיתי עמדת ידיים בגיל 6. בקיצור, אני אוהבת לעשות הכל לפני כולם. חוץ משיעורי בית. וללכת לישון. ועוד כמה דברים, אבל לא משנה. חוזרים לנטע התינוקת. כדי להוסיף על המראה הקטנטן שלי אז, גם סירבתי לאכול, והעדפתי לצרוח ולבכות. אז למרות שהייתי נורא חמודה, האחים שלי לא רצו לעשות עליי בייביסיטר. זה היה הסיפור הכללי. אחרי שגדלתי קצת, נהייתי יותר רגועה וחמודה, ואז למדתי להכיר את האחים שלי. אלעד. כשנולדתי הוא כבר היה בסוף כיתה ט', אז לא יצא לי לבלות איתו הרבה לפני שהוא יצא לצבא. אבל בזמן שכן, ובטיולים המשפחתיים, הוא אוהב לסחוב אותי על מנסה ולהושיב אותי על הברכיים שלו כשהוא ניגן בפסנתר. לפני 2.5 הוא הכיר את שני, והם עברו לגור יחד בבסיס רמון, ועכשיו הם מתחתנים. ליאור, עכשיו בת 22, אבל עדיין יש לה חדר מגניב לעלה, שכל בת הייתה חולמת עליו. להקים, בגדים, נעליים, פעילויות, ובקיצור, התגשמות של כל הפנטזיות. יש בינינו קשר של חברות הכי טובות. אנחנו מספרות הכל אחת לשנייה, צוחקות ביחד, ואפילו יש לנו ספר שאנחנו מתמידות לקרוא בכל פעם שהיא מגיעה הביתה. שקד עכשיו בצבא. בכל שבת כשהיא מגיעה הביתה, היא מביאה איתה סיפורים מצחיקים מהכיתה שהיא מפקדת עליה. והיא גורמת לכל מקום שתלך עליו לראות הכי מגרד וכיפי בעולם. היא מנגנת בפסנתר, בגיטרה, אבל בעיקר היא שרה. היא וליאור הן ההפך הגמור, ועדיין מסתדרות מעולה, בדיוק כמו ההורים שלי. מתן, מה יש לספר עליו? ובעצם, מה אין לספר עליו? הוא קרצייה מושלמת, מטורף על עצמו, הדביק לי כינוי מוזר, חנונית. אבל עדיין, אני אוהבת אותו איכשהו. התחביבים האהובים עליו הם המכון, לישון, לאכול ולהרביץ לי. ילד מגוון. אז המשפחה המיוחדת הזאת נולדתי, ולמדתי לאהוב אותם ולהתחבר אליהם כמו שהם. כי אם אתה חי עם מישהו כבר 12 שנים, אז אתה לומד להכיר כל דבר שיש בו. ואני נטע, והיום בערך אני בת 12. אני אוהבת לקרוא, כמו שאמרתי, מגיל מאוד קטן, בעיקר ספרי פנטזיה. אני אוהבת לטייל ולטפס על עצים, ואבא קורא לי קופיפה לפעמים.
כיף לי ממש כשאני שרה, למרות שאולי לאחרים זה פחות כיף. ויותר מהכל, אני אוהבת לרקוד. יש לי הרגל מגונה לזכור את הדברים הכי לא חשובים בעולם. ודברים חשובים אני לעולם לא אזכור. למשל, אני זוכר במשחק שלי ושל מתן לפני כמה שנים טובות. שיחקנו בזה שאחד עוצם את העיניים והשני נותן לו משהו לאכול והוא צריך לנחש מה זה. בתור של מתן ריחמתי עליו ונתתי לו דברים נורמליים, אבל כשהגיע תורי הוא ירד עליי עד הסוף. בהתחלה הוא נתן לי גם כל מיני דברים רגילים, אבל לקראת סוף המשחק הוא נתן לי לשתות חומץ. רק בשביל הפרוטוקול, לא דיברתי איתו אחר כך שבוע שלם. אבל כמובן, שיעורי בית, מבחנים, ימי הולדת של אחרים, אני נזכרת יום לפני. טוב, חפרתי. בקיצור, זאת אני. אני אוהבת את המשפחה ואת החברים שלי, ולכן אני מודה לכם, לכולכם, שהגעתם. ולמרות כל מה שאמרתי, יש לי תחושה שאני דווקא כן אזכור את היום הזה ולעולם לא אשכח אותו. תודה.